טוב, שלום וברכה. בסייעתא דשמיא יש לנו פה שיעור מיוחד. נקרא בחסד לאברהם של רבי אברהם בן המגיד ממזריץ'. רבי אברהם המלאך, הוא היה גדול מאוד בקבלה, והיה רב של הבעל התניא בקבלה גם כן. אז יש סיפור על הבעל התניא שהוא עשה הסכם איתו. הוא בא ו... אמר לו, אני רוצה ללמוד קבלה, אז אמר לו, נו, מה אני מקבל חזרה? אז אמר, בסדר, אני אלמד אותך ניגלה, ואתה מלמד אותה קבלה. אז עשו ככה הסכם, אז היה שעון. אבל בעל התניא היה מזה את השעון בצורה כזאת, שכל הזמן רק מלמד קבלה, ובסוף לא נשאר שום לניגלה. אז טוב. הדור אתם אומרים למצאת נפלא, מפה קדוש יצאו על רב מנוח, רב דוד ממקולייב. אז עכשיו, זה הספר, זה נמצא בספר הזה, אבל אנחנו נלמד משהו, שזה נקרא סוד אחד, דקריאת שמה, זה לא של רבי אברהם המלאך, אלא זה מרבי דוד ממקולייב, זה אחד מתלמיד הבעל שם טוב, וחיברו את זה, כי בגלל שזה מאמר אחד, אז... לא עושים ספר ממש. שמעתי סוד נפלא מסוד הייחוד הגדול, הגיבור והנורא, בסוד אחד בקריאת שמה, בדרך רמז גדול ובסוד התפילה. כלומר, זה בעצם הדבר הכי חשוב שיש בעולם. כלומר, הייחוד של קריאת שמה והתפילה. איך האדם התחתון והשפל יכולת בידו להעלות מן, מים נוקבים, של ניצוצות הקדושים מתת הלילה, על ידו, בכל פעם ובכל רגע, לפי הזמן ושעת רצון. כלומר, איך יש יכולת בבן אדם לגרום גם תיקון העולם, גם עליית הניצוצות, שזה בחינה בעצם של תיקון של, של לפני הבריאה, וגם ייחודים בפרצופים העליונים והבאת השפע. זה דבר כל כך גדול, עצום, שזה צריך לתת את זה, איך אומרים? מה שבטוח בטוח, לא לתת את זה לבני אדם. לא ש... לא כל בן אדם. לא כל בן אדם יכול לעשות את הייחודים האלה. אז זהו, שכן. כלומר, כל בן אדם הוא מפעל, כל יהודי לפחות, קודם כל נתחיל עם יהודי, שזה נקרא אדם, הוא מפעל של תיקונים ובירורים. כלומר, בין אם הוא דתי, לא דתי, כן למד, לא למד, כן התפלל, לא התפלל, הוא צריך להעלות מן ולתקן ניצוצות. עכשיו, אם הוא לא עושה את זה על דרך היפה והטוב, אז הוא יצטרך לעשות את זה על דרך, על כל מיני דרכים. חס ושלום. אבל אנחנו נרצה ללמוד איך הדבר הזה ומה הדבר הזה. כמובן, לא הכל זה מחויב. כלומר, נגיד, בן אדם רוצה לתת מתנה למלך. אז לא מחייבים אותו לקנות ספציפי דבר כזה או אחר. כאילו, הוא יכול להביא מטבע, ויכול להביא משהו מיוחד שעבד על זה שנה שלמה או משהו כזה, אתה מבין? המלך הוא יעריך את הלב של האדם ואת ההשקעה של האדם שהוא מביא את המתנה שלו. אבל, טוב, בכל אופן, עד ביאת המשיח. למה? שאז ישתלם האדם בשלמות גדול שאין כמו. כי זה מביא אריזל שכל הבירורים זה עד ביאת המשיח, ולא ש... נגמרים הבירורים, אז בעצם זה הזמן שמגיע משיח. וידע ויבין לאחד, דרך אגב זה קשור לזמן שלנו. למה? אנחנו רואים שיש הרבה בירורים, הרבה בירורים, על כל מיני נושאים. על השבת, על הקשרות, על המלחמה. יש כל פעם שיש מלחמות על נושאים, זה בירור. כאילו מבררים את, את הקליפה ככה. אז עכשיו יש בירורים יסודיים, עניין המשפטים, כל הדברים האלה זה... וידע ויבין לאחד ולקשר קשר ואחדות גדול עד אין סוף ועד אין תכלית. כלומר, מראשית כל המדרגות עד הסוף. ומחשבתו דק מן הדק. והתעלו על ידי ייחודו שיעלה כל הניצוצות ונפשות ורוחות ונשמות בסוד מים נוקבים. כלומר, חוץ מהניצוצות שזה שייך לפני בריאת העולם, גם כל הנרן של אדם הראשון שנפל... בגלל החטא אחרי זה, שזה עוד דבר, אבל אנחנו עושים את הכל ביחד, אבל כאילו זה דברים שונים, צריך לדעת את זה.
יש גם עניין של נפשות ונשמות, ויש גם עניין של ניצוצות, רפח ניצוצות וכל זה. ולא ישתער מאומה במקום הקליפות ובמקום החושך. ואז יהיה כל החשכות וחיצוניות בסתרא אחרא בטל ומבוטל כלל בכלל. כי לא יהיה בהם שום חיות והערה של שום ניצוץ דקדושה, ולא יהיה שום מוות וחולה כלל. בסוד בילה מוות לנצח, רק עזבתה תזדמן באלמה, ולא יהיה שום בעל מום בעולם. למה? כי ברגע שהכל מבורא, הכל טוב. גם ייחוד זה תיקון גדול לבעל תשובה, רוצה לעשות תשובה שלמה גמורה בכל לבבו, ובכל נפשו ובכל מאודו, באהבה גדולה, ולכך נזמחה פרשת אהבה ואהבתה, לפסוק של הייחוד. כלומר, ישר איך שאתה מסיים את השם אחד וזה, ואהבת את השם אליך. גם מקודם שישה תיבות של הייחוד, אנו מתפעלים על אהבת השם יתברך וייחודו בסוד, ויחד לבבנו, לאהבה ולילה את שמך, ודאי נאמר. כלומר, יש אהבה מלפני, יש אהבה מאחרי. רק מה ההבדל? האהבה של לפני, כלומר של הברכות קריאת שמע, זה האהבה שהקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. ואז מה שקורה זה הכנה לאיחוד. למה? כי בן אדם שאומרים, נגיד, אתה אומר, אני אוהב אותך וזה וזה, אז את השני, זה מלהיב אותו. זה עושה לו להתעורר באהבה. ואז, הקדוש ברוך הוא לא צריך שאנחנו נעורר אותו. הוא כבר, אבל הוא מעורר אותנו. אז על ידי שאנחנו זוכרים שהוא אוהב אותנו, והוא עושה לנו כל כך וחמלה גדולה וזה, אז אנחנו מתעוררים באהבה, ואז יש את האיחוד, ואחרי זה אנחנו מביאים לידי ביטוי את האהבה שאנחנו אוהבים. אז יש את האהבה לפני, זה שהקדוש ברוך הוא אוהב אותנו ואז זה מעורר אותנו, אז יש את האהבה עצמה, שזה האיחוד, ויש את הביטוי שאנחנו פועלים ב... אז אתה יכול להגיד, אז מה ההבדל? אבל באיחוד יש אהבה, כן. אבל באמת באיחוד זה יותר גבוה מאהבה. האיחוד זה לא אהבה, זה יותר גבוה. למה? כי אתה אוהב כשאתה נמצא. כלומר, אתה אוהב את זה. יש שתי דברים, יש את זה ויש אתה. ואז אתה מפעיל את האהבה שלך לזה. אבל אם אתה לא נמצא, כלומר, אם אין הבדל בין אתה לבין האוהב לבין האהוב, זה הכל אחד, אז זה הרבה יותר גבוה. כלומר, זה מיזוג, זה איחוז אמיתי. אבל אחרי זה אי אפשר להישאר שם כל הזמן, אי אפשר, כי אנחנו צריכים לחיות. ואז יש את היש של ישראל, יש את העין של ישראל ויש את היש של ישראל. היש של ישראל זה אומר שאתה צריך להיות. אז אם אתה צריך להיות, אתה לא יכול להיות רק בטל ומבוטל לגמרי כל הזמן. ולכן צריך לצאת מאז. אז ברגע שאתה יוצא, דבר ראשון, ואהבת את השם אליך. רק נקדים הקדמה אחת שורשית ואמיתית מעט הכמות ברב האיחוד, ובדבר זה יגלה טפח וחסה טפחיים, כי עמוק עמוקי ומי ימצאנה. כלומר, על ידי התבוננות, שזה נקרא מי, אז ימצאנה. אף על פי שהקדמה זו ידועה ומפורסמת על ידי חן. ידוע כי כל אדם ואדם מישראל הוא עולם קטן. וכן כתוב בתיקונים, וזה לשונו. תריה גברים דבר נעש מסודרים על סדרי בראשית. אמר, רמח גברים משסה גלגינים, כנגד מצוות הסבל לא תעשה. ובגינדה התקרי ברנש עולם קטן. ותועתם, מן דאמליך לקוד שבריחו על כל עבר ועבר, התחשיב כאילו המליך לה על כל אלמה, על כל אלמה. כן? אם אתה ממליך את הקדוש ברוך הוא על כל עבר, אז המלכת אותו על כל העולם. דבר נש עולם קטן נקרא. גם דע, כי האדם כלול מטוב הרע. ודבר זה צריך האדם לתקן שיתגבר הטוב ותכלה הרע, וזה בעל תשובה גמור. כלומר, גמור, מה הכוונה גמור? שהוא לגמרי הרג את הרע שבו. זה נקרא בעל תשובה גמור. כמו שיש את הצדיק גמור. לא, פה שהוא גמר אותו. כמו שהוא התגבר, כי אתה התגבר על הרע, לא? הוא אומר שהוא גמר את הרע. ותכלה הרע. התכלה הרע. כלומר, כתוב, לתקן, שיתגבר את הטוב. כלומר, יתגבר הטוב, הוא יהיה. כן, ואז יכלה הרע. אז זה נקרא בילה מעל הנצח, או בלשון הפסוק, מה שאמר דוד המלך, וליבי חלל בקרבי. כלומר, שהחלל השמאלי, שזה איפה שנמצא חילות הדמים,
הוא נקי. ואם יעלה הלב נשבר של בעל תשובה ובעל איחוד, כשרוצה להתפלל ולקשר העולמות ולאחד איחוד עליון, ולהעלות ניצוצות נשמות בסוד מן, איך אפשר אני אנוש ושפל רוח מכוח הרע שנפל בי, לא די אבונות ראשונים, גם הוספתי חדשות גם ישנות, ומה אפעול ומה אעשה בתפילתנו ובתורתנו ומצוותנו שנעשה, כי אנחנו מלא בושה וכלימה, ולא זה בלבד, כי גם האבונות מפסיקים ומפרידים בינינו לבין עלינו, ואנחנו רוצים לייחד שמו. מה, זו שאלה כאילו, איך אני יכול כזה דבר? רק טוב לשב בדד ולידום. מה, אני עכשיו מתעסק עם איחוד שמו את ברך? מה, זה דבר כזה גדול, ענק, אני קטן, אני לא, אני עשיתי, אני אלה. זו השאלה. וכן, להשיב הנפשות ורוחות ונשמות לכלים הנשברים. זה ככה הוא קורא לזה, כלים נשברים, כי הוא מרגיש שהוא לגמרי כבר לא, אין לו שום תכלית, אין לו שום אפשרות לעשות דברים גדולים כאלה. כמו שאמרת, זה בהתחלה, רק צדיקים גדולים, חכה. ונבוכים ותמאים על עצמם במרירות ליבם, על מה שעשו נגד בורם, ובוכים ובקים אחרים ממם. אומרים, כן, אז אתה גם בוחר, גם הוא בוחר, כולם בוחרים. על צרות נפשם ורוחם ונשמתם המוטבע ומשוקע בין הקליפות, אז ייקח איתה לנשמתו ורוחו ונפשו וגופו השפל. עכשיו בוא נראה מה העצה שלו, אבל פה קודם כל צריך להגיד, זה לא שזה בעיה לחזור בתשובה באופן כזה של בן אדם מתבונן שעשה חטאים ולעשות חשבון נפש ולתקן, אפשר לעשות, אבל זה לא עיקר התשובה, זה לא עיקר התשובה, תשובה זה לא זה, זה רק נקרא תחילת התשובה. אבל העיקר התשובה זה לא זה. העיקר התשובה זה לדבק בשם. ולעשות את העבודה שלך. אז זאת העבודה. אז עכשיו אם בן אדם אומר, אני עזיתי, אני זה, אני זה, אני זה. ואז הוא נשאר שם. תבין, הוא אומר, אני לא ראוי, לא יכול, לא זה. אז הוא בעצם לא עושה כלום. והוא צריך לעשות זה, בשביל זה הוא בא לעולם. עכשיו, מקודם, יסיר מן המחשבתו וליבו כל הרהורים רעים ויעזבם בחרטה גמורה. אמר, בן אדם יחשוב, אני מתחרט, זהו. עכשיו, לא צריך עכשיו לעשות את הסרטה של כל החטאים שעשית. עצם זה שאתה מתחרט, אתה אומר, זהו, אני מסיר כרגע, לפחות כרגע, מסיר את כל הדברים הלא טובים, זהו, אין לי. וידבק בחשבתו לעשות מצוות עשה של כל מה שאפשר כל ימי חייו. כלומר, מקבל לעצמו, אני רוצה לעשות מעטה, לא כל הזמן העבר מה היה ומה היה. ועוד ייתן מחשבתו דבוקה בהשם באמונה גדולה עד מאוד בשעת התקשרות מוחו וליבו באימה באהבה בהשם. עכשיו זה צריך, זה נשמע מאוד גבוה כזה, אבל זה גם מאוד פשוט. כלומר, אמונה שהשם נמצא איתך, ואז אוטומטית אהבה ואירה, כי פשוט, תראים, כי אתה בן אדם כלום, והוא הכל, והוא עושה את החסדים והכל, והוא מנהיג את העולם, והוא נמצא כל הזמן, ואז הוא עושה הכל. אז בעצם, אוטומטית, אם אתה חושב על זה, באמונה, אז אוטומטית נכנס את זה מהמחשבה, אבל צריך להכניס ללב. אז זה מה שקשה. למה? ולדעת היום, השבועות האלה עובדת, יש עבודה כזאת שצריך לחזור על הדברים ולהפנים אותם. בשביל להיכנס ללב. אבל בעצם, אם הבן אדם עובד במחשבה טהורה, אז זה אמור להיכנס. כי הוא יתברך מחיה את כולם, אפילו הקליפות והחיצונים, וכל מידות ומעשים רעים. אפילו זה, הקשור הוא מחיה. אז למה בן אדם יגיד, אני לא, אני כן, אני זה. בכל זאת, אתה יהודי, אתה לא קליפה. כלומר, אתה עשית איזה מצווה בחיים, עשית איזה מעשה טוב. תמין, בסוד ומלכותו בכל משלה, הוא מטיב לרעים ולטובים, ואפילו במקום העבירה החמורה, שם חיותו, כי אם לא. אז היה בן אדם היה עושה חטא, היה פורח נשמתו אותו רגע. כי אי אפשר לזולתו, ובלתי חיותו וכוחו היה טוב ובו. אפילו מקום החושך, שם יש קצת כוחו בסוד יהודה לסממני הקטורת. אפילו במקום שמה שנקרא על הפנים.
ודאי בלתי כוחו וקצת חיות להחזיק דבר החושך שיהיה בו ממש. או איזה חולשה או מיטה רחמן על יצלן מארבע מיטות בית דין, אילו לא היה שם קצת חיותו וכוחו של הקדוש ברוך הוא כביכול, אז היה כלא היה, והיו בטלים ובוטלים ומושלכים החשכות והמיטות לנוג ותאמר הבא. כלומר, לא היה קיים כזה דבר. לא היה קיים שום חיצונים, שום קליפות, שום דבר. בסוד ותשליך במצולותיהם כל חוטותם, ולא היו עושים שום רושם כלום בסוד בילה מוות הנצח. אז לעתיד לבוא, באמת, לא יהיה להם כלום. אז לא יהיה. על בינתיים, כל זמן שיש להם כוח, ויש להם כוח, ויש להם הרבה כוח, זאת אומרת, שהקדוש ברוך הוא נותן שם את הכוח. עכשיו, זה לא שרצונו של הקדוש ברוך הוא שהקליפות יהיו כזה כוח, אלא מה? זה תלוי במעשים שלנו, אבל בכל זאת זה רצון השם לעשות שזה יהיה תלוי במעשים שלנו. נמצא. כשהאדם לא יוכל להשתמר מפני יצרו הרע וכל מיני רע ועבירות שיש בתורה חס ושלום ורחמנא ליצלן, אז גורם ונותן כוח וחיות יותר לזה כוח הראשון שהיה שם במיטה חס ושלום. זה בדיוק מה שאמרתי עכשיו. והעבירה היא מתגברת עליו ורוצה להמיטו רחמנא ליצלן, כי העבירה זה מלאך, מלאכי חבלה. והוא מחפש את מי עשה אותי, אתה מבין, הוא מחפש אותו. עכשיו בתום הדבורה שם הוא אומר שהקדוש ברוך הוא סבלן, כלומר שהוא אל רחום וחנון, ואז הוא כאילו מפרנס את הקליפות שהבן אדם עשה, אז לכאורה היה צריך להגיד, אתה עשית את הקליפה הזאת, תפרנס אותה, אני לא מפרנס משחיתים, אבל הקדוש ברוך הוא סבלן, אז הוא בינתיים, ונקרא רשע ומת בחייו, זה עשה עבירה אחת, מכוח אבי אבות הטומאה שורה עליו בכוחם הגדול. אז למה? כי בן אדם שעושה חס ושלום נגד רצון השם, אז הוא בורא את הדבר הזה, אז זה שולה בבן אדם. אמנם, כשאדם משפיל ומכניע עצמו בסוד נקודה קטנה, כלומר, הכנעה, שזה עיקר העבודה של האדם, הוא מקבל על עצמו העונשים הגדולים, כאילו יושב כבוש במקום נידונה מתרחם, אז הוא חושב על זה, מכוח זה שהמריד במלכו של עולם, מלך גדול, גיבור ונורא, ומשם ממקום העמוק והחושך, מקום המיטה שיושב כבוש, הוא נותן ידיעתו ואמונתו חזקה מאוד באדוני אלוהים, אלוהינו, אדוני אחד. כלומר, באותו רגע אתה מבין שהוא נמצא שמה, בכל מקום שאתה נמצא, והוא נמצא שמה אפילו בצרות, אפילו בבעיות, אפילו במקומות החושך. בסוד איחוד גדול עד אין סוף ועד אין תכלית. אין סוף, זאת אומרת שהוא נמצא איפה שאי אפשר להשיג מרוב הקדושה ומרוב האלוהות, הסערת אור, אין אור כמור. וגם באין תכלית, החושך הגמור ביותר, איפה שאין כלום, זה המוות, חס ושלום. זה מקום, המקום המוות זה נקרא. השמה גם כן הקדוש הוא נמצא. ואפילו במקום המיטה, הנה, ממש יש בו חיותו וכוחו, כי אם לא, כמו שאמר בלעד המזל, כמובן אין מוות בכלל. כי אין דבר זולתו וכוחו וחיותו יתברך, זולתו וכוחו וחיותו יתברך, ברכו וברוך שמו. ואלמלא היה חלק אלוהים ממעל בעבירה, או זו מתחילה קודם שעברנו, ודאי היה כלא היה, ולא היה בעבירה זו שום כוח להסיתנו למרות בך ובכבודך הגדול. נמצא, בתחילה מכניע בשבירת לב, בסוד, זבחי אלוהים רוח נשברה, לב נשבר ונתקע אלוהים לתמצא. כדי שלא יקרא אלוהים אחרים חס ושלום לאיחוד הגדול. כלומר, הקליפות גם רוצים לבוא. יש שמחה? הם רוצים לבוא לחתונה. אז רגע, חכה. אז מה אתה עושה? אז בעצם בן אדם עושה, עכשיו אנחנו עושים ארבע מיטות בית, אתה חושב, רגע. אז הקליפות אומרים, טוב, בסדר, יש לנו משהו אחר לעשות. אתה מבין? כן. כי אתה כבר עושה את העבודה לבד. אומרים, אנחנו לא מתעסקים עם זה. נגיד, כולם אוהבים מסיבות. אף אחד לא אוהב ללכת ללוויות. נכון? אז עכשיו, אתה מבין? ואחר כך מקשר ומייחד וחושב מחשבה זו שהוא אל גדול ונורא בתכלית האחדות ושלימות גדול עד אין סוף ועד אין תכלית אפילו במקום הקליפות והעבירות
שם כוחו ולאותו וסוד מלכותו מכל משל. כלומר, בהתחלה הבן אדם חושב על ארבע מיטות בין דין, על ידי זה מבריח את החיצונים, ואז הוא חושב על אחדותו יתברך. כדי שלא יתאחזו. ודאי בזה איחוד נעשה איחוד גדול ורצון וחשק גדול בכל העולמות עליונים ותחתונים. משום כי האדם הזה ממשיך גדולתו והערתו וחיותו של הקדוש ברוך הוא, בזה המחשבה מאין סוף כביכול, קודש הבריחו ממש בא עם חיותו שהוא חי החיים. אז באותו רגע שבן אדם חושב על זה, כל זה צריך לחשוב, כמו שמרשו צריך לחשוב באחד, כאילו בכל זה צריך להכל זה? כן, זה, כרגע הוא נותן הקדמה, כן? אבל זה, זה כבר, אתה רואה שזה כבר נכנס לנגד. אז אתה מבין? אז ככה. אז בן אדם, הוא עושה את האיחוד, בגלל שהוא מדבר כבר על הקריאת שמע. אז עכשיו, קודם כל ארבע מיטות בין. ואז הוא חושב על, על אחדותו יתברך. אז איך חושב על הקדושה? עוד פעם אני חוזר על זה. נעשה איחוד גדול ורצון וחשק גדול בכל העולמות העליונים ותחתונים, משום כי האדם הזה ממשיך דולתו והערתו וחיותו של הקדוש ברוך הוא בזה המחשבה מאין סוף. כלומר, בגלל שאתה חושב שיש רק אין סוף, אז כל העולמות אתה חושב עכשיו, העולם העשייה עם כל הגלקציות ועם כל הזה ולמעלה וזה, והעולם הצילה עם כל המלאכים ועולם הבריאה וזה וכל זה, והעולם האצילות וזה, כל זה כאין ואפס, אין סוף. עכשיו, באותו רגע שבן אדם חושב על כל זה, בגלל שהאדם הוא נשלח לעולם הזה לעשות את העבודה הזאת, אז עכשיו הוא גורם לזה, האדם גורם לזה. אז כביכול קודש הבריחו ממש בא עם חיותו שהוא חי החיים למקום נמוך כזה, להקמה ניצוצים, דשכינתה, אפילו במקום הקליפה, אפילו במקום למטה, בגלל שאתה חושב על זה שיש רק השם והוא מלכותו בכל משל, אפילו גם בקליפות, אז באותו רגע נעשה בפועל. אז הכל תלוי במחשבה של האדם. כי בתחילה היה בסוד דלת, לשון דלה וענייה, כלומר השכינה שנקראת דלה וענייה, כי היא נמצאת דלת, הכוונה בלי הג'וד, בלי האיחוד. היא כאילו כמו רווקה. מכוח הרע שהיד נדבק בנשמות הללו, כמו שכתוב בזוהר. ואחר כך קדק מהייתה מהפרעה עם הניצוצות הללו, כלומר כשהם מקים אותה, שהיה החיות שלהם במקום החושך, אזי הוא בסוד תשובה. אז תשוב היי. אז תשובה, אתה הופך אותה מדלת היי. וחזרה פנים בפנים, ומעלה ניצוצות בסוד מן, והם רצים ומתלהבים להשם. למה? כי בגלל שהם באים משם, אז עכשיו פתאום נגלה להם שיש רק הקשבוכו. אז בגלל שאתה גילית את זה, אז אתה גורם להם עכשיו להתלהב להשם יתברך. נאחזים ומתדבקים לחיי החיים, דהיינו, אין חיות של הקליפות שהיו שם מקודם, שעברו עבירה. אין חיות שנתווספו בקליפות מחמת שעברו עבירה. כלומר, יש כמה דברים. יש, שהלך לשם, וגם שעשה שם כל מה שנהנו הקליפות מהדבר הזה, וגם אם הוא עשה מצוות, ועדיין היה למטה, אז לכאורה, יש חלק שנהנן גם הקליפות, כי הוא שם. אז כל בן אדם יכול לגרום שיהיה פנים, פנים, פנים? כן. אם הוא חוזר בתשובה, אז הוא מחזיר גם את עצמו, גם את הניצוצות שהוא נפיל, או שמה שזה, וגם את הדברים שהוא עשה כשאז היה שם, למרות שעשה מצוות, אז הוא יכול להחזיר אותם עכשיו לקדושה, כי אז כשהוא עשה את המצוות, הם נשארו למטה, כי הוא נמצא למטה. הקדוש ברוך הוא, הוא ברוך שמו, מקבל אותם כאב את בנו יותר ויותר לסוד מן, ונמשך אליו סוד וו של הוויה. אז היה היי, תשוב היי, ואז הקדוש ברוך הוא שם לו וו. למה? כדי לתקוע אותו עץ החיים. וכשנתעברה דלת מן וו, אז נעשית בסוד היי, הנה מה שאמר, בסוד היי, היי דלת הוויות, טוב, זה מה שאני אמרתי בעצם. שהדלת הופך להיות די. ואז נעשה ייחוד עליון ורצון בכל העולמות, כפי בחינתו ומדרגתו הגדולה של האדם המייחד. זה כל אחד לפי מדרגתו. דרך משל, בת מלך עם בניה, הם בשביה. כמה מאות שנה אצל מלכות אחרת. ואחר כך נודע למלך ולמלכה ולבנו, שביתו, בת מלך בצער ובדוחה גדול בשביה ומתמרמרת על שמרדה עם בניה באביה. זאת אומרת, היא כבר מתחלטת וזה, אז המלך והמלכה נמצאים בממלכה,
נודע להם שמתחרדת. מתאבד הרבה לבוא אל מקומה הראשון. זה כמו הסיפור שאנחנו למדנו. מה עשה המלך הגדול עם המטרוניתה? הלך לבית האוצר ולקח כמה סגולות מלכים באבנים טובות מרגליות ונתנו ליד בן המלך כדי שילך לבת המלך ולקחת אותה עם בניה בכבוד גדול. רק לתת חלק קטן לאלו האוסרים אותה, כלומר שוחר, שוחר לאסירים, כדי לשחרר אותה, כן? כדי שלא ילכו אחריהם עוד. כלומר, זה מה שעושים עם ארבע מיטות בידים. אתה מבין? כלומר, זה כאילו, כדי שלא יתאחזו, אתה אומר את זה, אז הוא אומר, בסדר, בסדר, הוא פותח את הזה, ולא יקרבו לשולחנם עוד כלל וכלל, כדי שלא יבלבלו אותם. ואחר כך תיסה אתה את בת המלכה לאישה, עד כאן המשל. בסדר, כלומר, בהתחלה הוא לא כזה, בסדר, ואחר כך כשהוא חוזרים, אז עכשיו זה החתן. עכשיו, היה נמשל. אדם הצדיק התחתון הוא הסרסור בין השבועים היקרים וניצוצותיהם ובין הקדוש ברוך הוא והתחילו הולכים, זה השני למלך, כן? זה אנחנו צריכים לצרף אותו לשיעור. התחילו הולכים הוא שם סגולות מלכים שמכונה בשם אהבה ואימא, כלומר התחילו הולכים הוא אהבה ואירה, זה הסגולות מלכים בסוד י' ק' ודי לחכים האלה ולידי חן בסוד זה, כלומר שאם בן אדם יש לו אהבה ואירה, זה סגולות מלכים. וככה משחררים, כי זה י' ק', זה... על דרך המשל, אשתה בגלותה צריך לתן חלק גם כן לסית רחל בסוד י' סמני הקטולת, בסוד סעיר המשתלח וסעיר ראש חודש, וגם בסוד ציפורניים של האישה קודם לטבילתה, אבל בביאת המשיח יעשה איחוד לפי בחינת הגדולה, הגדולה עד סוף כל העולמות, אז יהיה איחוד וקשר גדול שאין להשיג, בסוד הטבעה, של הרצון דילאלה, שאז יתלהב ויעלה למעלה כל חיות וניצוצות דסיטרה אחרה, ולא ישתער מהעוז או המה כלל באלמה וסוד בילה מוות לנצח. ולא יהיה שום פחד מהקליפות, ואין אנו צריכים לתן להם שום חלק כלל. כי אז הם קלים. ולא כמו אשתה שצריך האדם לכוון בסוד אחד, דלת אחד, לקבל על עצמו ארבע מיטות בידים, באהבה רבה, בשמחה, זה רומז כדי לקבל החיות שיש שם, במקום המיטות, רחמנא ליצלן, למטה. כי למה צריך ארבע מיטות בידים? יכולה, יש אתה עכשיו חתונה, מה אתה זוכר עכשיו? יום, טוב, טוב, שם משנה טוב, מיום המוות ויום הלב. יום חתונה טוב, יום שמחת דיבור. למה צריך ביחד את יום הביטה? לא צריך, עכשיו תזמח. שאתה קליפות, אתה תרגש אותה. יפה, יפה. שיעלה עם חיות האדם ההוא למען, למעלה לחיי החיים. כבן העולה הוא מתדבק לאביו בחשק גדול, שלא ראה עם אביו כמה שנים. והגוף ניתן בעד חלק לסתרה אחרה. כלומר, הגוף נותנים זה, שלא יתקרב לסתרה אחרה אלא הקדושה ושעת האיחוד. אמנם לעתיד לא ישתהל בשעת האיחוד שום ניצוצים בין הקליפות, ויבטלו מכל וכל בסוד בילה מוות לנצח. ומי שיסכיל ויבין עד איכן הדברים מגיעים, בשורש גדול עבודת השם יתברך, ולבעל תשובה גמור ודי למבין. כלומר, אפילו בן אדם רוצה עכשיו לחזור תשובה, אבל גם זה לא משנה כרגע. זה מביא אריזל, מי שיכול להעלות את המלכות לבינה, זה מביא את הגאולה. אז עכשיו פה הוא דיבר על זה שנותנים לו את הוו, אבל אחר כך הוא אמר, בתחילו לחינו, יוד קי. אז היוד קי, אז אתה מבין, ברגע שמעלים את זה למעלה, אז על זאת יתפעל ויבקה, ויבקש מהשם יתברך, שיזכה אותו שיוכל, יזכה אותו שיוכל לכוון דברים עמוקים הנזכרים לאל, קודם יציאת נשמתו מנזה העולם. ולא יתערב דעתו חס ושלום, ודאי מחשבה טובה זו ואירור זה, מביאו לחיי העולם הבא. השם יוציא לנו מצרות ומבור גלות יעלנו. ותקיים מקרא שכתוב, ואת רוח הטומאה אוויר מן הארץ, אמן, כן יהי רצון. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.